ב-directory של ההאקתון, של הקוד, אתם תמצאו כמה תוכניות, כמה utilities. בואו נלך ל-check heaps. heaps זה מה שהרכבנו, שני הסרברים שהרכבנו. יש פה קוד של ארדואינו, נקרא check heaps. אני פותח את הקוד הזה, הוא פותח לי את ה-IDE של ארדואינו, ותכף נסתכל מה יש בפנים. מה שאנחנו רואים פה זה פשוט, אני מביא את הספרייה של הסרבו, כאן אני מגדיר שני סרבוים, אחד heap, כלומר heap זה מותניים, heap right ו-heap left, יש לי שני אובייקטים כאלה, שני סרבוים, בפונקציה של setup אני מגדיר ש-heap right מחובר לפין מספר 2, ו-heap left מחובר לפין מספר 3, אתם יכולים כמובן לשחק ביניהם, וכאן בתוך הלופ, כל מה שאני שם בתוך הלופ, הלולאה הזאת שהיא בתוך הלופ, היא בעצם תתבצע שוב ושוב, הלוך וחזור. אז מה יש פה? דבר ראשון, ככה אני מפעיל סרבו, אני פשוט לוקח את הסרבו ואני כותב right 90, כלומר, לך לזווית 90 מעלות. ופה בהתחלה מה שאני עושה זה, אני לוקח את שני הסרבוים ושם אותם בזווית של 90 מעלות ומחכה, עושה delay, כאן לא קורה כלום, פשוט מחכים 3,000 מילי שניות, 3,000 אלפיות שניות, כלומר 3 שניות. מה שקורה עכשיו זה שפשוט עשיתי פה איזושהי לולאה קטנה, שבו אני עושה write של 90 ועוד i, ו-90 ועוד i לשני ההיפים, כלומר שני הסרבוים, כשזה פשוט הולך ממינוס 20 לפני ה-90, כלומר מ-70 עד פלוס 20 מעל, עד 110, כלומר הסרבוים האלה, מה שהם יעשו זה, הם דבר ראשון יהיו ב-90, יגיעו ל-90 מעלות ויחכו 3 שניות, ואחרי זה הם ילכו מ-70 ל-110, לאט לאט בקפיצות של 1, כמו יש פה לולאה, שה-i הולך ממינוס 20, כל עוד i קטן מ-20 אני מקדם את i ב-1, ושוב מחכים 3 שניות. וצריך לעשות פה גם דיליי קטן, כי כל פעם שכותבים לסרבו, צריך לחכות כמה שניות, או מילי, כמה מילי שניות, ולתת לו באמת לעשות פיזית את הפעולה, אחרת אתם עלולים לשבור אותו. ומה שאנחנו עושים עכשיו זה ככה, הולכים ל-Tools, זה חשוב מאוד. מוודאים שבבורד יש לי הגדרה של באמת ארדואינו נאנו. זה ארדואינו שיש לנו, יש פה מלא מלא סוגים, לוודא שיש לכם ארדואינו נאנו. פה, בפרוססור, לוודא שיש לכם את ה-Old Bootloader, אחרת הוא יעשה לכם בעיות. לוודא שהקום שלכם מכוון תמיד על המספר הגבוה ביותר, פה זה קום 13, ואז לוחצים כאן. זה בעצם עושה קומפילציה, מוודא שהקוד שלכם בסדר, הוא עושה קומפיילינג, אתם רואים את זה פה, ברגע שהוא גומר לעשות קומפיילינג, והקוד שלכם באמת תקין, אז אפשר להוריד את הקוד או להעלות אותו לארדואינו עצמו. ברגע שהקומפילציה נגמרה, אתם רואים done compiling, compiling, וכאן אני לוחץ כאן על upload. אז אני לוחץ כאן, הוא עושה שוב פעם קומפילציה, וברגע שהוא מסיים את זה, הוא פשוט מעלה את הקוד לארדואינו שלי, אוקיי, הוא עושה uploading, כפי שאתם רואים, done uploading, זהו. עכשיו הקוד נמצא על הארדואינו שלי, והוא מתחיל בעצם לעבוד. ב-90 מעלות, עכשיו עושה סוואפ כזה, קצת מינוס 20 מעלות ופלוס 20 מעלות, וחוזר ל-90 מעלות. צריך לוודא שכשהוא ב-90 מעלות, הוא מכוון נכון. אפשר פשוט להרים את זה, עכשיו הוא ב-90 מעלות, אני פשוט לוחץ עליו ושם אותו. שמתי אותו לא כך נכון, אז אני ארים, חכה שהוא יגיע שוב פעם ל-90 מעלות, עכשיו, יש לו 3 שניות. להניח אותו במקום. עד שאני מרוצה. אפשר לעבור לשלב הבא.